כבר גולש היום ההרה, הגננת זמר שרה. כאן סידרנו הרכבת, בואו ילדים לשבת. בארבע אחרי הצהריים, ארבע אחרי הצהריים, כרגיל עוד חם בשדרות ההזדרכת, תינוקות לומדים ללכת לבדם. אני חושבת שזה כן אומנות, ויותר מזה אני חושבת שזה אומנות של אנשים, שזה המון אנשים עוסקים בזה, ושזה לא נראה ולא נשמע. זה מין משהו, בטח לילדים, זה משהו שעושים, הרבה פעמים זה פשוט נעלם ברקע, כי זה לילדים, כי זה פחות חשוב. מישהו פה שאל אותי אפילו למה המקום של זה פה, למה דווקא פה בעין חרוד, ולמה בכזה במשכן. וחשבתי מה זאת אומרת. א', זאת אומנות קהילתית שעושים אותה בקיבוצים. אין מקום יותר חשוב בארץ להציג את זה מאשר במשכן בעין חרוד. דבר שני, זאת אומנות מאוד ייחודית מכיוון שהיא נעשית בקהילה. זאת אומרת, מי שבנה את הקרוסלה הזאת למשל, עשה את זה לא לבד, והוא עשה את זה עבור הרבה מאוד ילדים. אפילו לא עבור ילדיו שלו, ילדי כל הקיבוץ. שזה דבר מאוד ייחודי, ייחודי בעולם, ייחודי בארץ. ולא מדובר. וכשהתחלתי לעסוק בזה, אמרתי, לא יכול להיות שלא נגיד תודה לכל התופרות והסנדלרים ומי שבנו את החומרים ביום הילד, ומי שבנו לנו את הבתים, זה הרי לא סביר בכלל. זה נורא מרגש, כי אני צולל לימים עברו, וצריך לדעת שהנה הכיסאות האלה, שגדלתי עליהם, ועשיתי אותם לילדים שלי עוד. כיסאות ושולחן, הכל קטן. זה העולם שלנו היה, שעשינו ממה שיש. כשהיינו בבית ספר, הייתה קבוצה של ילדים שהם הציגו עם הבובוטרון בכל רחבי הארץ. אונזו עשה את כל המוזיקה, הוא הקים את הבמה, הוא עשה את החשמל. בגלל זה אני אומרת שזה יצירה. יש פה המון נושאים של יצירה. יש גם הבובות וגם הבמה וגם המוזיקה. למה לא נרדמת עוד נועה, אם תשני יפה אנחנו בשבת נשאל לשחנה. כבר 5 ו6 ו7, אין חרוד בטלפה גבע, נס קפה ריבה וגלידה. כשבאתי ארצה לא ידעו מה זה, שאל אותי מה זה גרפיקאי, אמרתי אני לא אהרוג את השכר, אז זה בסדר. ואחר כך התחלתי עם הספר הראשון, סטייל השדה, שיצא 2 אחרי שבאתי, 52. התחלתי לצייר ספרי ילדים, בסך הכל עשיתי 50 ספרים. בארבע אחרי הצהריים, כרגיל עוד חם בשדרות ההזדרכת, תינוקות לומדים ללכת לבדם. ולהעלות את השאלה, מה יכול אדם לעשות בקהילה שבה הוא חי, אפילו לא בקיבוץ, מה הוא יכול לתרום, מה הוא יכול לתרום לא רק לילדיו, איך הוא יכול להתערב, איזה אמצעים יש לו. אפילו הרי פרון בנייר וקצת צבעים, הוא יכול לשנות חיים של בן אדם. זה מה שהייתי רוצה שאנשים ייקחו מפה, את היכולת לעשות שיש לכל אחד, והוא רק צריך לרצות וצריך לאפשר את זה. ואם אני נותנת לזה במה, אני מקווה שיש אנשים שיגידו, וואו, אפשר.